אני באה ממשפחה שכולה, דוד שלי נהרג בשבק ביחידה מבצעית, אחד משבעה הרוגים ביחידה מבצעית מאז קום המדינה. אני יודעת שסבתא שלי שהפסיקה לחיות ביום שהוא נהרג, לא עניין אותה מי הראש הממשלה ומה הדעות הפוליטיות שלו, ואימהות ואבות שאיבדו את הילדים שלהם, זה לא מעניין אותם אם הרפורמה היא אזרחית, אם הרפורמה היא בבגץ, זה לא מעניין. ולכן אני אומרת, הימים האלה, ואני גם נותנת ביקורת על הימין בממשלה הקודמת ובכלל, הימים האלה של ימי הזיכרון ויום העצמאות ויום השואה שעברנו עם ימים קדושים למדינה הזו, צריך לכבד אותם, צריך לכבד את המשפחות האלה, שאיבדו את היקירים שלהם למען המדינה הזאת, וזה ממש לא מעניין רפורמה, לא רפורמה, בטח עכשיו שיש הידברות, אז בכלל לא מבינה על מה מדברים. פשוט בושה וחרפה להביא את זה, ואני מאוד מאוד מסכימה עם מה שאתה אומר. צריך לכבד את החללים שלנו. חלקם היו ימין, חלקם היו שמאל. כולנו מסכימים. כולנו היום במדינה הזאת חיים...